שלום, תודה שחזרתם אליי. אנחנו ממשיכים עם הדוגמאות לתתי מרחבים של מרחבים וקטורים סטנדרטיים. והפעם, מרחב המטריצות מסדר n על n. בואו נתחיל. אני שוב מזכירה לכם את המשפט, יש לנו מרחב וקטורי v, יש לנו w תת קבוצה, w הוא תת מרחב של v עם מתקיימות שלושת התכונות. א', ב', ג', לא קבוצה ריקה, סגור לחיבור, סגור לכפל בסקלר, וכמובן ב' וג' ביחד הופכים להיות ב' תגיים, ששם הבדיקה קצת יותר קצרה. אז כמו שאמרנו הפעם, אנחנו מתחילים עם תתי קבוצות של מטריצות ריבועיות n על n. אז ניקח את מרחב המטריצות הריבועיות n על n, ובואו נסתכל על הקבוצות הבאות. מי מהקבוצות הבאות יהיה תת מרחב של v. מטריצות סימטריות, זוכרים? זו הייתה הדוגמה הראשונה שאיתה התחלנו. זה עובד. אפילו כבר אז אמרתי לכם, תרשמו לעצמכם את כל ההוכחה, או שבעצם אני עשיתי אותה. מטריצות אנטי-סימטריות, זוכרים? גם עליהן דיברנו. בתור מקרה פרטי שנרצה לבדוק, לא בדקנו, אבל רמזנו שזה כנראה יהיה תת-מרחב. אז מה אתם אומרים? נכון, זה גם יעבוד. הבדיקה כאן מאוד דומה לבדיקה של מטריצות סימטריות. תרשמו לכם. מטריצות משולשות עליונות, מה אתם חושבים שייצא? ייצא שגם זה תת-מרחב. ואם המשולשות העליונות, אז גם המשולשות התחתונות. מה עם האלכסוניות? גם זה יעבוד. מה עם הסקלריות? אין חדש תחת השמש, גם זה עובד. אני מציעה לכם לשבת ולרשום את ההוכחות בצורה מלאה. בואו נמשיך לקבוצות הבאות של מטריצות מיוחדות שראינו. זוכרים? היה לנו מטריצות מדורגות. מה יקרה הפעם? טוב, זהו, החגיגה נגמרה. הפעם זה כבר לא יעבוד. אומנם מטריצת האפס המדור... היא מדורגת. הריבועית, לא ריבועית, מטריצת אפסים תמיד מדורגת. אם נכפול בסקלר, היא תישאר מדורגת. אבל חיבור, אין לנו סגירות לחיבור. הנה דוגמה למטריצה מדורגת, 1, 0, 0, 0, אין אפסים, שני אפסים. בואו נחבר לה את המטריצה המדורגת הזאת, מינוס 1, 0, 0, 1, גם היא מדורגת, מה אנחנו מקבלים? 0, 0, 0, 1, לא מדורגת. שני אפסים, 0, 1, מספר האפסים הולך וקטן, לא מדורגת. אין סגירות לחיבור. זוכרים מה היה הקבוצה האחרונה שדיברנו עליה? מטריצות קנוניות. מה אתם חושבים שיקרה כאן? מטריצת האפס היא קנונית, היא בפנים. אבל לא יעבוד. למה? גם הפעם אין לנו סגירות לחיבור? שימו לב, הנה שתי מטריצות קנוניות. כל איבר מוביל הוא אחד, כל מה שמעל ומתחת אפסים, כנ"ל לגבי המטריצה השנייה, אבל כשאנחנו מחברים אותן, אחד, אחד, 0, 1, זו כבר לא קנונית. למה? אחד מוביל מתחת 0, אין בעיה. אחד מוביל, מעליו 1, לא טוב, זו כבר לא קנונית, אין סגירות לחיבור. למעשה, אין גם סגירות לכפל בסקלר. כי אם ניקח מטריצה קנונית ונכפול בסקלר, לא יישארו לנו איברים מובילים שהם אחד. ולכן המטריצות הקנוניות וגם המדורגוג, אלה שתי קבוצות שלא מהוות מרחבים וקטוריים. הנה תרגיל חדש. הפעם ניקח את V להיות מטריצות ריבועיות, אבל שלוש על שלוש. במקרה הזה, N שווה שלוש. כל אחת מהקבוצות אנחנו רוצים לבדוק האם יהיה לנו תת מרחב או לא. הנה הקבוצה הראשונה. כל המטריצות ב-V, 3 על 3, שהטרייס שלהם הוא 0. עכשיו, אנחנו צריכים לבדוק ונראה שזה אכן מרחב וקטורי. שימו לב שאם אנחנו רוצים טרייס, חייבים שהמטריצות יהיו ריבועיות. אין לי קבוצה ריקה, למה? מטריצת האפס הריבועית, 3 על 3, היקבע שלה היא 0, 0 ועוד 0 ועוד 0 שווה ל-0. בואו ניקח עכשיו שתי מטריצות ב-W1, ניקח שני סקלרים ב-R, זכרו, השדה שלנו הפעם הוא R, ונבדוק את תנאי ביתא גיים. מהו הטרייס של אלפא A ועוד ביתא B. נשתמש בתכונות הטרס, זוכרים? היקבע של סכום זה סכום היקבעת. היקבע של אלפא A זה אלפא כפול היקבע של A. אני אשתמש בשתי התכונות האלה ביחד, ואני אקבל מתכונות היקבע שזה Alpha Trace A ועוד Beta Trace B. מותר לי להוציא את השכלר החוצה, ומותר לי לפתוח את הסכום. זה נובע מהתכונות. עכשיו נשתמש בנתון. Trace A זה 0, כי הוא ב-W1. גם Trace B זה 0, כי הוא ב-W1. נקבל Alpha כפול 0 ועוד Beta כפול 0, שזה 0. ולכן, Alpha A ועוד Beta B שייך ל-W1, B תג"י מתקיים, ואכן קיבלנו ש-W1 הוא תת מרחב וקטורי. הנה סעיף ב. כל המטריצות A ב-V המקיימות. שהמטריצה הזו 1, 2, 3, 9 כפול A שווה ל-A כפול 1, 2, 3, 9. אנחנו רוצים לראות ש-W2 הוא תת מרחב. מזהים את המטריצה ששם. מזמן לא פגשנו אותה, זו הדוגמנית. במילים אחרות, מי זה W2? דוגמנית כפול A שווה ל-A כפול דוגמנית. כל המטריצות שמתחלפות בכפל עם הדוגמנית. בואו נסמן אותה M, שיהיה לנו יותר קל לכתוב והרבה פחות לכתוב. לי, לא נורא, אני כותבת עם לחיצה על כפתור, אבל אתם, כשאתם כותבים זה הרבה כתיבה. אז בואו פשוט נסמן אותה ב-M, ובואו נבדוק. W1 לא קבוצה ריקה. נכון, 0 שייך 0, סליחה, הדוגמנית כפול 0 שווה ל-0 כפול הדוגמנית. אבל אני רוצה להראות לכם מטריצה אחרת שנמצאת ב-W2. אני רוצה להראות לכם ש-M, כלומר הדוגמנית, נמצאת ב-W2. אה, הנה משהו שכבר ראינו בעבר. תסתכלו, דוגמנית כפול דוגמנית, לקחתי את A להיות M, שווה ל-A, הדוגמנית השנייה, כפול הדוגמנית הראשונה, מתחלפות בכפל. לכן, לא רק האפס בפנים, גם הדוגמנית עצמה נמצאת בפנים. טוב, עכשיו בואו נעשה את ההוכחה. ניקח שתי מטריצות ב-W אחד שמתחלפות בכפל עם M, ניקח שני סקלרים, ונבדוק שאלפא A ועוד בטא B גם נמצא ב-W1. M כפול אלפא A ועוד בטא B, אנחנו רוצים להגיע לזה ש-M במקום שיימצא בצד שמאל, יימצא בצד ימין. בואו נעשה חשבונות. לפי תכונות של כפל מטריצות, אם אני אפתח סוגריים ויהיה לי M אלפא A, הסקלר יכול לנוע ממקום למקום, ולכן אני יכולה לכתוב אלפא M A ועוד בטא M B. עכשיו אני אשתמש בנתון. מה אומר לי הנתון? MA זה AM, אז אני יכולה להחליף את MA ב-AM ואת MB ב bm בואו נעשה את זה. הנה החלפתי. עכשיו תראו מה קרה. בשני המחוברים האלה, M נמצאת בצד ימין, לכן אפשר להוציא אותה ימינה. והנה קיבלנו, Alpha A ועוד Beta B כפול M. M כפול המת... הסכום, שווה לסכום כפולם, ולכן Alpha A ועוד Beta B באמת שייך ל-W2. אז קיבלנו ש-Bתא גיא מתקיים, לא קבוצה ריקה, לכן W2 הוא באמת תת מרחב וקטורי של V. אה, אתה שואל אם הייתה מטריצה אחרת מה היה קורה? שימו לב, לדוגמנית קראנו M, זה אומר שזה לא ממש משנה מה התוכן של המספרים שכתובים פה, בין אם זה הדוגמנית או מטריצה אחרת. מה שקורה זה שאם אני לוקחת קבוצה של אוסף כל המטריצות הריבועיות שמתחלפות בכפל עם איזושהי מטריצה נתונה, הם, האוסף הזה הוא תת מרחב וקטורי של מרחב המטריצות הריבועיות. חייב ריבועיות, זוכרים? בשביל להתחלף בכפל זה רק במטריצות ריבועיות. בואו נראה סעיף ג', כל w3 זה כל המטריצות ב-v, כלומר 3 על 3, שכשאני אעלה אותן בריבוע אני אקבל 0. w3 לא תת מרחב כי הוא לא סגור לחיבור. שימו לב, אכן 0 נמצא פה, כי 0 בריבוע ייתן לי 0, אבל אין סגירות לחיבור. בואו נראה דוגמה. הנה שתי מטריצות. אני משאירה לכם לבדוק שאם תעשו A בריבוע, תקבלו 0, B בריבוע, תקבלו 0. זוכרים איך עושים את זה מהר? תחשבו שאני כופלת A כפול A. אז יהיה לי, שלפי תפסים, עמודת אפסים, עמודת אפסים. שלפי עמודה ראשונה, זה עמודת אפסים. ועוד פעם עמודת אפסים, שוב עמודת אפסים. אז A בריבוע ייתן 0. אותו דבר, B בריבוע ייתן 0. מה קורה כשנעשה A ועוד B? A ועוד B זה המטריצה 0, 1, 0, 1, 0 ושורת אפסים. עכשיו אנחנו ניקח אותה ונעלה בריבוע, ואנחנו מקבלים 1, 0, 0, 0, 1, 0, 0, 0, לא קיבלנו 0. לקחנו שתי מטריצות שמעלים בריבוע, מקבלים 0, אבל הסכום שלהם העלינו בריבוע, לא קיבלנו 0. ולכן אין סגירות לחיבור, ו-W3 לא תת מרחב וקטורי. זהו חברים, סיימנו להפעם. נשאר לנו עוד מרחב סטנדרטי אחד ונסיים את הדוגמאות. תודה רבה.